בסרטונים הקודמים דיברנו על החשיבות של כוח המנטלי, השמחה, ההרגשה הטובה, הבאנו רמב"ם אז שדיבר על זה שזה מאוד מאוד חשוב שאדם ירגיש טוב, וחלק מההרגשה הטובה זה הנראות העצמית, ולכן אני רוצה להסביר לנראות העצמית. דיברנו על שני דברים, אחד מהם זה של עניין התזונה, והשני זה עניין של פעילות גופנית, כדי להיראות טוב, כדי להרגיש טוב. אז הדבר הראשון זה התזונה. כדי להיות במשקל תקין, למי שיש לו אובר משקל, אז יש כמה סוגים של דיאטות. הדיאטה הפופולרית ביותר, אני אתחיל איתה, זה הדיאטה של הגירעון קלורי. גירעון קלורי זה דיאטה מאוד פשוטה, שכל אחד יכול לעשות אותה ולהתקדם איתה מאוד מאוד מהר. היא מדברת על גירעון קלורי. גבר מבזבז בדרך כלל בלי לזוז, אפילו היה יושן כל היום במיטה, הוא מבזבז בין 1,600 ל-1,900 קלוריות ביום. ואישה מבזבזת בין 1,500 ל-1,800 קלוריות ביום. הדברים תלויים בגיל, במשקל ובגובה. את הנוסחה של הדברים, כמה אתה מבזבז, אני צירפתי בלינק למטה בסרטון. עכשיו, כיוון שאדם, בוא נניח, מבזבז 1,500 או 1,600 ביום, נוסיף לזה עוד פעילות פשוטה, נגיד והוא לא עושה כלום, יושב כל היום במחשב, אז מכפילים את זה בדרך כלל ב-1.2, זה יוצא בערך 1,800-1,900, אם זה גבר. ואז מה שקורה, כדי לרדת במשקל אנחנו צריכים לאכול פחות מה-1,900 האלה, ככל שנאכל פחות נרד יותר, וזה לא משנה מה נאכל, אלא משנה כמה נאכל. זאת אומרת, כל זמן שלא נעבור את ה-1,900, אז אנחנו תמיד נרד במשקל. ואותו דבר לבנות. בנות הממוצע הוא 1,500-1,600, נכפיל את זה ב-1.2, גם כן על פעילות פשוטה, נגיע ל-1,800 בערך, משהו כזה, אז 100 פחות, 150 פחות. אז גם בזה היא יכולה עד 1,800, היא לא תעלה במשקל. אבל אם היא לדוגמה תעשה 1,300, אז זה 500 קלוריות פחות ביום, אז עם הזמן היא תתחיל לרדת במשקל. עכשיו, כדי ליצור ירידה במשקל, על כל קילו צריך גירעון קלורי של 7,700 קלוריות. כל קילו ככה זה יורד. כמובן, בלי להתייחס לעניין של מטאבוליזם של כל בן אדם, אני מדבר איתכם על מדע פשוט, וזה אמור לעבוד כמעט בכל בן אדם. שזה אומר שככל שאתה תעשה גירעון קלורי, תגיע לגירעון של 7,700, נגיד ב10 ימים, 770 גירעון קלורי ביום, ייתן קילו. זה יכול להיות גם פחות, לפעמים קצת יותר, אבל פלוס מינוס זה 10 ימים. עכשיו, כדי לרדת בגירעון קלורי, אז אנחנו צריכים לאכול פחות. אז אם אני מבזבז גבר 1,900 או אישה 1,800, אז בוא נגיד, אם היא תאכל 1,300 והגבר יאכל 1,400, יהיה לו גירעון קלורי של 500 קלוריות ביום, שזה לא מעט, וזה ייתן לו בערך חצי קילו בשבוע, אולי קצת יותר, ובמהלך חודש הוא יכול לרדת בערך 2 קילו, שזה מצוין, זה לא יפגע בו בשום צורה. וזה ברעיון איך שעושים את הדברים. אתן לכם דוגמה איך מגיעים לגירעון קלורי. נגיד בבוקר אוכלים 2 ביצים, 2 ביצים ביצה היא בממוצע 80 קלוריות, אז אנחנו לוקחים 80 כפול 2 זה 160, עם עוד פרוסת לחם, שזה בערך, אם זה 30 גרם, זה בערך 100 קלוריות, אז יש לנו פה 260 קלוריות ארוחת בוקר. עוברים לצהריים, בצהריים, אם אני אוכל 3 חתיכות חזה עוף, אז חזה עוף בדרך כלל זה 80 גרם, חתיכה אחת, אז זה בערך 160, 170, אם מתגנים את זה, יכול להגיע ל-200. בואו נכפיל את זה ב3, או אפילו קצת פחות מ3, כיוון שזה לא ממש 100 גרם, אז יש לנו פה בערך בין 500 ל-600 קלוריות, ואז זה מצטרף ל-260, יש לנו 860. עם זה אני יכול להוסיף עוד איזה 300 קלוריות של פסטה, שזה בערך 100 גרם פסטה מבושלת, שזה לא הרבה, כף, 2 כפות, וזה ארוחת צהריים שלי, סלט לא כל כך נחשב, וממשיכים לערב, יש לנו, אנחנו נגיע עם 1,000 קלוריות עד הערב, או אפילו 1,100 אם רוצים להוסיף עוד קצת פסטה או אורז או כל הדברים האלה, ובערב יש לנו עוד 300 קלוריות לבזבז, יכול להיות אפילו ממתק, יכול להיות אפילו איזה שוקולד שהוא רק 100, 150, ולשלב איתו עוד איזה כוס קפה, אפילו אם הכוס קפה הוא כמעט כולו חלב, אז חלב, כוס קפה חלב מלא זה בערך 100, 150, או מעדן במקום הכוס חלב, והנה הגענו ל-1,300, 1,400, ואנחנו נמצאים בגירעון קלורי של 500 קלוריות, שזה יביא אותנו למצב של גירעון קלורי תמידי, תוך חודש יהיה ירידה משמעותית במשקל.
מי שיש לו שאלות על מה שלא יתבהר מספיק, דברים שהוא רוצה יותר ביאור, או רעיונות חדשים לסרטונים, אז שיגיב בתגובות, ואנחנו נשתדל לענות לכל אחד ואחד.